שלום לכולם, כאן ליאת בן חיון, למי שלא מכיר, מנכ"לית מיינבסט ומנהלת סיכונים, ביטוח ופיננסים. במיינבסט אנחנו יוצרים רשתות ביטחון לאנשים בחיים מכסף ועד לבריאות, ומכיוון שכך אנחנו מארחים היום את עורך דין יואב קרמר. בוקר טוב יואב, מה שלומך? טוב, משתמע ליד. יואב הוא מומחה למיסוי והעברות בין דוריות, צוואות, ייפוי כוח מתמשכים ונאמנויות, והזמנתי את יואב לפרק הזה על מנת ללמוד קצת יותר, או על קצה המזלג, על עריכת ייפוי כוח מתמשך. אז יואב, שאלה ראשונה שלי אליך היא, מדוע כדאי לערוך ייפוי כוח מתמשך? אוקיי, תודה ליאת על השאלה. בגדול ייפוי כוח מתמשך מתייחס למצב של incapacitation, של חוסר כשרות, והוא מוצר יחסית חדש ועדכני. בעבר, במצב של חוסר כשרות, היה הליך אחר, נקרא אפוטרופסות. בעצם המדינה, מטעמי פטרנליזם, אמרה אנחנו באמצעות היד הארוכה שלנו, האפוטרופוס הכללי, נדאג ליתומים, האלמנות והחסויים, כלומר חסרי הכשרות, ואנחנו נמנה להם את האפוטרופוס, ואנחנו נפקח על האפוטרופוס, ואנחנו נדרוש דין וחשבון מהאפוטרופוס, ואנחנו מאוד נגביל ונצר את צעדיו של האפוטרופוס. הדבר הזה, אמנם היו כוונות טובות, גרם לבעיות בירוקרטיות ובעיות תפעול משמעותיות מאוד לאפוטרופסים של אותם חסויים, ולכן לפני כ3 שנים ערכו רפורמה מאוד משמעותית. בעצם פתחו מסלול מתחרה, במקום אפוטרופסות ייפוי כוח מתמשך. בעצם העבירו את מרכז הכובד לאינדיבידואל, אלייך ואליי, שאנחנו נוכל להחליט בעצמנו החומר ביד היוצר, מי יהיה האדם ומי יהיה הגורם שיחליט ויטפל עבורנו, בשבילנו. כמובן זאת לא צבא, זה לא העברה בין דתות, זה טיפול בנו במקרה שנהיה חסרי כשרות מחמת תאונה, דמנציה, אלצהיימר וכיוצא בזאת, בענייננו האישיים, הרכושיים והרפואיים, כחומר ביד היוצר. אז בעצם הדין של אדם שאין לו ייפוי כוח מתמשך, זה כמו שהיה פעם עד לפני 3 שנים. נכון, זה אפוטרופסות, כאשר אתה לא יכול לבחור מי יהיה האפוטרופוס שלך מראש, והוא מאוד מוגבל. למשל, לפי כללי ההשקעה באפוטרופסות שהיו עד לאחרונה, לא היה אפשר להשקיע כמעט בניירות ערך. כל דבר היה צריך לבקש מבית משפט, צריך להגיש דוחות לאפוטרופוס הכללי, יש המון מגבלות, מאוד יקר, מאוד מסורבל, וזה הדיפולט בהחלט. ואם אני רגע מבקשת ממך לרכז את הנושאים המרכזיים שכלולים בייפוי כוח מתמשך, מתוך הניסיון שלך, יפה. אז הנושאים המרכזיים קודם כל לבחור מי הם יהיו, אוקיי? בן או בת הזוג, ואולי אחריהם כחליפים הילדים, באחד או רוב, ולבדוק אם כל הילדים חיים בארץ או לא, אולי אלה שחיים בחו"ל אז לתת להם למשל זכות להיוועץ וזכות למידע, ובעצם הקטגוריות זה עניינים אישיים, רכושיים ורפואיים. בעניינים האישיים זה איפה אתה רוצה לגור, ואיך היית רוצה שיטפלו בך, ובעניינים הרכושיים זה לתת כמה שיותר סמכויות לטפל בענייניך האישיים, בנדל"ן שלך, בהשכרה שלו, בפוטנציאל לתאמה, בשיפוצים, בהמשך השקעות, בניירות ערך, בטיפול בבנקים, בעסקים וכיוצא בזאת. ובעניינים הבריאותיים זה עניינים שוטפים, אוקיי? בעצם מיופה כוח או אדם חסוי נלקחות ממנו כל הזכויות המשפטיות, הוא לא יכול לחתום על צ'ק, הוא גם לא יכול לחתום על טופס הסכמה מדעת לניתוחים ופרוצדורות כמו הסרת נקודה, כמו בדיקות שגרתיות, כמו הסכמה לקבלת אנטיביוטיקה וכיוצא בזאת. אלה הנושאים המרכזיים שאנחנו עורכים אותם בנספח מאוד מפורט, custom made, בדמותו של האדם שעורך את המסמך, ובהתאם לנכסים שלו והצרכים שלו והרצונות שלו והמשפחה שלו. ואם אני מבקשת ממך יואב להתייחס לנושאים מיוחדים, כלומר ייפוי כוח מתמשך במשפחה שיש בה עסק משפחתי, ניירות ערך וניהול השקעות קצת נגענו, תאגידים. כן, אז אלה באמת נושאים יותר מורכבים, כי כאשר יש עסק משפחתי והבעל העסק וראש המשפחה או ראשת המשפחה הופכים חסרי כשרות, הנושא כמובן הרבה יותר מורכב, להיות שמישהו צריך לקבל פרוקסי, להצביע באספות הכלליות ולהתמנה כמורשה חתימה בעסק ולהמשיך לשלם לספקים ולגבות מלקוחות ולהיות בדירקטוריון ולהיות מורשה חתימה בחשבונות הבנק ולהמשיך לנהל את העסקים כמהלך העסקים הרגיל, הדבר הזה דורש יציקת תוכן ספציפית ופרטיקולרית. אותו דבר אם יש לך תאגידים והשקעות בהייטק ובניירות ערך בבנקים בישראל ובעולם, חשוב מאוד שייפוי כוח מתמשך להתייחס לכל בנק ובנק,
לכל מנדט שנתתי, לכל מנהל תיקים ופמילי אופיס, בצורה מאוד גמישה ומאוד רחבה, ולכן חשוב מאוד להבין איזה נכסים יש לאותו בן אדם, כדי לדעת להטמיע את זה בייפוי הכוח המתמשך. מצוין. אז אני רק אסכם במילה, שבעצם אני רואה בזה מעין פוליסת ביטוח. בעצם יש לנו מסלול מתחרה, יעיל יותר, מהיר יותר, זול יותר, פשוט יותר לתפעול. כבר עברו כ3 שנים מאז שהוא התחיל, אז היום הבנקים ורשם המקרקעין ורשם החברות ויתר הרשויות יותר יודעים לעבוד עם זה. זה מאוד יעיל, ההפעלה של זה היא יעילה. זאת אומרת, מכינים את זה היום, מקבלים על זה סטמפה של האפוטרופוס הכללי, זה מופעל ביום הדין, כאשר מקבלים חוות דעת של פסיכוגריאטר שאותו אדם אינו יכול להבין בדבר, ואז במקום הליך של אפוטרופסות ממונה מיופה הכוח המתמשך שאני בחרתי ואני אמרתי איך לפעול ואני קבעתי לו את הגיידליינס, והכל מתוך הבנה ואמונה ואני קבעתי ואני רציתי, וזה בתוך המשפחה, ולכן מכמות הסרבול וכמות הבירוקרטיה וכמות השלשלאות על מיופה הכוח היא פחותה אפוטרופסות, ואני רואה בהליך הזה כמתנה שאפשר לעשות ולייעל את ההליך לכולם. וגם זה למעשה מהווה רשת ביטחון מאוד גדולה לאדם שיש לו בתוך המרקם המשפחתי שלו את המורכבויות ואת התהליכים שהוא צריך לדאוג להם, גם כשהבריאות שלו בעצם לא מאפשרת לו לעשות את זה. אז בדיוק. תודה יואב גם על הפרק הזה, ונתראה בפרק הבא. תודה רבה לי.